יש ונדמה הזיכרונות אך הבל, כי ערפל קורן עוטף בלט. מחוז העבר, האושר והסבל, כאב הפצעים ונחת המקלט. תימון, מה אתה עושה? מריץ את הסרט למקום שבו אנחנו נכנסים. אבל אי אפשר להפוך את הסדר. ההפך, ידידי החזיר, בשביל זה קיים השלט. אבל זה יבלבל את כולם. חייבים לחזור אחורנית לתחילת הסיפור. אבל אנחנו לא נמצאים בתחילת הסיפור. אנחנו כן, כל הזמן. כן, אבל הצופים לא יודעים. בוא נספר להם את הסיפור שלנו. זה מוצא חן בעיניי. סיור קטן אל מאחורי הקלעים. ניקח אותם למקום ההתרחשות, למבט מקרוב, על הסיפור שבתוך הסיפור. כי מה שהם לא יודעים זה איך...